אז מה כל חברים? כן, תמידות, והיום אני הולך לעשות סרטון ממש יפה. אתם יודעים, יצא משחק חדש של וונדר אנד לול, ועכשיו אני עומד לשחק אותו עם הדמות שלי. כן, יש לי ולמייקי, האח שלי. אם אתם לא מכירים אותו, תרשמו לי בתגובות, ואתם כן, יש לי דמות במשחק וונדר אנד לול. עכשיו אני נכנס אליו ומראה לכם את הדמות הזאת היפה ביותר, אוקיי? ווונדר אנד לול זה משחק חדש שמי שלא שיחק בו, ותראו, כן. זה הדמות שלי. אתם יודעים, זה הדמות שלי, היא ממש טובה. לספר לכם לעשות גם דמות כזאת, ופה נתחיל. ולשחק עם הדמות הזאת היא יפה, אז עכשיו בוא נראה על כולם. בלגן. בוא נראה עליך. לא, זה רופא טוב. לא בא לי זה. אני טס הביתה. לבית שלי. הנה, ואז אני לוקח את התיבה. תראו, יש לי עוד משהו. שותה לחיים עוד. אז עוד. אוקיי, זה ירד לי. ואז אני צריך לכוון. זה לך, מי יורה עליי? אומייגוד. אוקיי, מי יורה עליי? מה זה שאני? מי יורה עליי? לא. נו. לא תיבה. Good. Zone. אני מנסח. תראו שעכשיו לא. ניצחתי חברים, אני מקום ראשון, ונתראה בסרטון הבא. ביי.